הצעיר היה עצוב מאוד. איך זה שביום קדוש כזה, להיות זין בתמוז, איך שלא יצרו ואחד? איך זה שנפל אחרי 5 שנים של התחזקות בעבודת השם יתברך, עם ישראל קרדונר, הברסלבר הצדיק והקדוש, שקרב אותו לחסידות ברסלב, בהם טעם טעם של תפילה במסירות נפש, ריקודים בדבקות הבורא יתברך, מיעוט אכילה ושינה. קם כמעט כל לילה בחצות, לומר תיקון חצות, וטייל בתורותיו הקדושות והטהורות של רבנו הקדוש, תמיד בשמחה, תמיד באמונה, גן עדן ממש. ועכשיו, אכל ביות זין בתמוז. הוא נפל לעצבות גדולה ומרה שחורה, ושום דבר לא יכול היה לנחמו. הוא התפלל השם יתברך שישלח רפואה לנפשו, שיציל אותו. שבוע ימים מסתובב כך, ואחרי שבוע ימים שמע קול פנימי אומר לו, גש לארון הספרים, פתח ספר, איזה שיהיה, ושם תמצא רפואה לנפשך. הוא לא שם לב לך, אך כשחזר הקול פעמיים ושלוש, ניגש לארון הספרים, פתח ספר, ובתוך הספר מצא מכתב ובו כתוב, מאוד היה קשה לי לרדת אליך, תלמידי היקר, להגיד לך כי נהניתי מאוד מעבודתך, ועליך אמרתי, מיין פייר וטלין בזנושך ותקומן, חזק ואמץ בעבודתך, נחמן ואומן. ובזה אגלה לך סוד והוא, מלא וגדיש מקו לקו, פי צדיק, פי צדיק, יוד קי, ובחיזוק עבודה תבינהו, בסימן יוד זין בתמוז יאמרו שאינך מתענה. כשגמר את המכתב, נכנס לשמחה עצומה, כל העצב והמרה שחורה נעלמו ממנו כלא היו, והוא החל מרקד ושר מתוך שמחה. זה הפתק, פתק זה התחלת הגאולה. מה אנחנו? זה לא ידענו מזה. זה הסוד, בכלי דיבה, בלי דויה, בלי דויה, לא רק בפתק, רבים כולי גילה, זה היה בפתק. מה אנחנו? עם נקודות. זה פלא, פלא גדול, אי אפשר להבין את זה, איך הוא נכנס הפתק לספר, ואיך אני פותחתי את הספר, והוא היה שם, איפה שפותחתי. זה דבר פלא. כזה שאי אפשר, שיוצא מכל הפלאות. זה לא רק פלא שהיה, הפתק הוא נמצא, הוא לא נמצא. מה אנחנו יכולים כל העולם להשאיר ולמה ולהגיד? מה אמר? אויה באמריקה, אויה כושית, כושית, שהוא היה חברה באום, באום. אז היא רצה לראות את הבן שלה, הבן שלה, הוא היה יותר מגורשת, הבן שלה, היא רוצה לראות אותו. והוא היה אפשר. לא היה אפשרות.
אז אמרו לה, שתגיד נח נח. אז היא אמרה, היא אוהבת עיתון באמריקה. היא אמרה נח נח, והוא בא, ומחר, מחרתיים הוא בא. אפשר להבין שרבי נקודיש מגבי שיש בזוהר בסקית מרון שיש שיר שהוא יקובו איתם לשם מזבוך לתורה להשיר הזה עוד מגבי רבינו שהוא זה השיר נענח נחמן נחמן זה פשיר השיר הזה הוא פשוט כפול משבור לשם רבע נע זה פשוט נח כפול נחמן משולש נחמן מרובה וגם יש בו עשר אותיות נחמן נחמן זה עשר אותיות זה כנגד עשור מנגין של גילה שזה מסוגל לתקן פגם הברית זה התיקון הכלי עשר מנגין רואים עכשיו שזה הרבה פעולות הוא נעשה מפורסם בכל רואים, בכפת לבין הגויים מה הוא מבואות? כל רואים גם מה שהוא אמר לפני 200 שנה האיש ליצוקת עד בית המשיח והוא מגבי בפתק מה שאמרתי שהאיש ליצוקת עד בית המשיח זה אמרתי עליך גדול בפתק גם הוא מגבש שהוא זה השיר השיר הזה פשוט כפול משולש מרבע זה אני בעצמי נחמן מיומן איזה נחמן? מיומן הוא זה השיר פשוט כפול משולש מרבע וזה חתיכת נייר מה זה? מאיפה בא? יש כמה אנשים ששויאלים הוא ירד מן השמיים הפתק איזה גבן או איזה החוץ שהוא איזה גבן יש לכל הגבנים פלט הזה שלא הולם מעולם דבר כזה הוא לא... הוא כבר מפתח ותאים למרסנו והוא מדבר איתי תמיד היא היה גר כרגע בא לי עם המכתב עליך אמרתי נניתי מאוד לעבודתך ולך אמרתי נו הוא חזק ומאוד לעבודתך מי אומר זה? נאה זה הניגון של פשוט כפול משורש מרדו בשר האותיות של השם נענח נענח נחמן נחמן זה השר האותיות זה האותיות כנגד השר מנגין שגילה
בשביל תיקון הברית. תיקון הכללי. עשר מנגין, עשר מזמרות אלם. סימנים יותר מזה? בסימן? יום הוא. ידיים בתאמס, יום הוא. אני יודע. ככה כתוב, ככה כתוב. בתו שינוי כבר לא יצטרכו יותר סימנים. ידיים בתאמס לא ידע שם. לא ידע. רק אני לבדי ידעתי מזה. והואל לי צער גדול, אני אוכלתי למות, אוהל לצער. אז הוא בא אליי, תמיד היו כבר. אני רואה שאתה תמות? לא, לא, אתה תמיד היו כבר. אני איך אמרתי, מנפל גימן, שיבר גימן, אתה צריך גימן, אל תופעת. תגיד לך. חזק ואמרת בלעדך. המכשלה הזאת תחת ידיך דווקא על זה שלא התעניתי. המכשלה זה משהו מכשול גדול, על ידי נעשה פסק ידי לזה ולא היה פסק. וסימן ידיים בתאמס יאמרו שאין לך מתנה. אל תחשוב שזה סתום נייר. סימן, הוא נתן לי סימן ידיים בתאמס. הם חשבו כולם שאני יצאתי מידי מנדת, נעשיתי משוגע. ואמרו, כך הוא, כל סילבות, סוף כל סוף נעשה משוגע. מה זה? פתאום נעשה משוגע. נעשה, אוי בעצבות. יקר חוי בשמחה כזו, מה זה? זה לא דבר רגיל. הוא משוגע כזה. שאין לו רפואה. אז הם באו העירה, בני הישיבה, וכל אחד סיפרו בבית הכנסת שלו, עברה סלאבי, נעשה משוגע. מה איך אתה יודע? הוא היה... ועשות כזה, שהוא היה פחד להסתכל עליו. ואחר כך פתאום נעשה בשמחה כזה. נרק את כל הלילה, הוא מרק את. מה זה, לא נורמלי. אז קיבלתי שם משוגע. ורמתו מסלנם. אני הייתי השכן שלו, אז הוא אהב אותי מאוד, אף אותי שהוא היה מתנגד, הוא אהב אותי מאוד. הוא שמע על זה שאני נשאתי משוגע, אז הוא דורג מאוד, אסון כזה, נעשה משוגע. אז הוא אמר, הוא ילך לראות מה הימים, מה זה הימדים. אז הוא בא, דיבר איתי, הוא היה מפחד שאולי אני אקר את זה, שהוא משוגע, יכול לעקור את זה. אז הוא בא, והיא מדבר איתי, וישרה לו איתי שאלה, יש לי שאלה. כולם אומרים שאתה נעשית משוגע, ואני עוד יצא גדול. אני רואה שאתה לא משוגע, מה זה הויה העצבות והשמחה, מה זה?
אני סיפרתי לו, אמר זה של שבות המצב. הראיתי לו את הפתק. הוא היום מתנהגת כזה, שהוא היה פחד, אני לא רוצה לדבר מה שהוא דיבר. אז ביטל לה את התנגדות, אם כן, יסובר, יש לו פתק, יש לו מחדר, מחדר, אני מבטל את כל ההתנגדות. הוא ביטל כל ההתנגדות. כן, הוא נעשה אדמו"ר בירושלים. אחר כך. כן, אחרי זה. אז אמר, אני כבר, אתם רוצים, לא רוצים מה שאתם רוצים, תעשו מה שאתם רוצים. אני לא ביטלתי את התנגדות הגבוהה. מה יש? הוא קיבל מכתב מרב נחמן. אז אמרו כולם, כן, ממכתב דעשו משמח כל כך, אנחנו נעשה הרבה מכתבים. אז מצאתי בכל הספורים שלי מכתבים. כן, כן. הם ראו שאין שמחה ואין עזור. נו, ערב חג, אתה צריך להגיע הביתה. תגיד לך, לא יודע לך. כן, למה כתוב להגיד לך? מה זה להגיד? מה זה להגיד? אנחנו יודעים אם דברים כאן להגיד. להגיד זה משמעות של פנים על פנים. יודעים אם אנחנו מדברים, נגיד לך. מה להגיד? שני דברים. נהניתי מאוד מעבודתך, ועליך אמרתי, זה שני דברים. אז חזק זה אמרת, בעבודתך. אחר כך הוא, אתה יודע מי שם הזה? נחמן. וסימן, שלא יהיה לך אתך בדבר הזה. ומזל, ידיים ותומס. אתה יודע מה שלא יבוא יצאי וידיים ותומס? יאמרו שלא יש, שאין לך מתנה. סימן שרק אני ידעתי. יהיה זמן שכל מיום ישו נענך, כן, בכל השבוקים, בכל מקום, איפה שילך, ניגון נענך, כי כל הניגונים טוב על נענך, כל הניגונים שבו, לא ניחה לחיות ולא לאכול, איך אנחנו יכולים לנוח ולישון, כן, בצער ובצערות כאלה, שלא ניסו. אנחנו מדברים על בין הקודש, רבי נתן, בכל מיני שבחים שנגיד, עוד לא מגיע טיפם היום מגדולתם. רבי נוסמם הזה, אני אומר רק דברי רבי נתן. אבל סבולנו של אותי, אנשי הרבים, צריכים לדבר מהם, אבל לא הכל להרק רבני. הוא עלה על הכל. הייתי רבנו. הלוואי, אם הוא היה עמד בעולם, אנשי שלמנו, והיו מדברים מזה,
והם פרסו לנו את שם רבינו, מה זה רבינו? הוא היה כבר עגולה, הוא היה לא מתקרבים לרבינו. אבל השקר זה מפריד, הוא מעבר את העינה. השקר, כן, אבל השם יזבוך, אנחנו אסור להרר על השם יזבוך, כן, יעבור זמן, יעבור לכל זמן, יעבור הזמן שיעבי השקר מנבוא אלום, יתגע לה האמת, כן, רק אנחנו צריכים להאמין ולהתחזק בתפילה, להתפלל, ככה, לדבר משם יזבוך, בשפתיים, או ללמוד בספר, או ללמוד כדי תפילס, בשפתיים. מה שכתוב בספר, ללמוד בשפתיים. כן. בלי, בלי, שים לב, בלי, זה, אני אומר, ברוך אתה, השם, כמו גר. שפתרתי את זה, אז שדחיתי להבין שזה שקר, גם קבין וגם כולם. אבל הייתי שמח בחלקי, שדחיתי להבין שזה לראות ולהבין ולהסיק שזה שקר וזה אין. נגד כל העולם, זה נהפכת. כן, אני אבין, תיקח, מי אתה, מה אתה יודע, מה אתה מבין? לא, השם יזבוך מסמצם עצמו, יסובר גם כן. כן, זכיתי להרגיש, לראות ולהבין שזה אמת. זה שקר. זה היה בזמן שכל העולם היה משוקעים בשקר, באדמיון. אני זכיתי לראות להדף מכולם, כן. לא השפיע עליי, הם רבים, הם גדולים בתור, מה, מי אני, מה אתה? לא, האמת הוא חזק, הוא גיבור חזק, או כזה שגומר. כל גיבור ששמעתי, לאן ש... רבינו, רבי נתן, הבעלה של גיטלה, אחר וסור. התמימות שלו, האמת שלו, הדיבור שלו, הפנים שלו, הדיבור שלו. אני ראיתי שכולם הם בקלום. הם התור שלהם הם הרגו. זה, רבי נתן, זה אוהב את השם. זה היה נסמר שמזבוך, נאמר למנה טבע, אי אפשר להבין. אני הייתי
נולד אצלם, ידעתי שזה ירושמיים, וכולם אומרים שם של שקר, שהם יהיה שם, שהם... אבל השם הזבור נתן לי חוכמה ושכל, והבחנתי וידעתי וראיתי והבנתי. זה לילי המחווייס, לילי המגדות, לא הייתי ידעי מרמי, כלום. זה דווקא זה קירב הייתי, כן. זה היה מתנות טובות. הבאתי לך מתנה מהסוסויה, מחלקס. זה היה מתנה כזה שאין בו אילם. עכשיו תיתן לי כל הכסף שבו אילם, אני רוצה, אני רוצה. אין, עבר הזמן. אבל גם היום עוד לא בא משיח. האמת, לא כל כך, כן, אבל האוילם מתחילים לשמוע ולהבין, נעבורים רב נחמן, רב נחמן, כן. בכל ימי חיה, יראים, מפרדים, ‫לגויה וסקר ואוסלב. ‫ועכשיו יכולים לקרוא בכל מקום ‫את הספר ואוסלב. ‫אני רואה לי קשה אותה ‫לשם לזבוך. ‫מדוע האמת, אם הוא מתגלה האמת, ‫או כבר אוי לו התיקון. מתי יהיה זה? איך אפשר שתהיה עגולה? איך אפשר? אז עכשיו אני רואה מלפני שבועיים משונה ועד עכשיו. אני רואה כוח כזה שהאוילם, הם ממשיכים לעשות לבינם, או יראו שכל האוילם יתרחקו מברסלב, כי כל הגדולים היו מתנגדים. זה נעץ פלא, פלא כזה. אז הבן הקורי שמע, אני הבאתי לך מתנה מאז ישראל. כל העולם, כל העולם יחלוי כזה. ואז מי יתקרב אליי, אין האנשים שלי. מה שהם סבלו, הם סבלו על הדעות, לדעות אלו, הם הכינו למשיח, אנשי רבינו וספר רבינו, כל דיבר, אבל השקר, זה נשם עיניים, מעביר עיניים, כן, ולחל למבז ומתאם את האמת. כבר הגיע רבינו, כנכנס לימן אמר לרבי נתן, אבל בכן, אשר נסבור גוימר, תומת כרצוינו. אוי, הרבה ותולמת כזה יחיד עולם, יובריות עולם, רבה כזה ותולמת כזה, וגם כן כל התלמידים של רבינו. מה שזה,
ברוך השם, אני הייתי רצוץ ושבור ולכנהר, אבל הלך בפנים, היה האמת בוער כהיש להבא. Na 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 na